בחיית איציק, אנחנו יוצאים לקורס של שבוע, יש מצב אתה משקה את העציצים של דפנה? רגע, מה זה? רכב חדש? רוז? מה זכית בלוטו? תלפיות פמילי אופיס, זה כמו לזכות בלוטו. החזרי מס, החזירו לי 18,000 שקל. 18? ובביטוחים, גם חתכו במחיר, גם עשו לי סדר. ואיפה פיננסים ופנסיה והשקעות? רק על הייעוד של המשכנתא חסכו לי 40,000. 40,000? תתקשר לתלפיות פמילי אופיס, תתחיל לחיות, אה? רק לא השבוע, אני בקרוז. את הגרן לא להציף, הם בטפטופים. אבל איך אני מסיק אותם? כנס לאתר, יש להם 20 סניפים בכל הארץ, רק תבחר. הצטרפו לתלפיות פמילי אופיס ותתחילו לחיות. כוכבית 37-43.